בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא, אנחנו בשיעור נוסף של אדוננו החזון איש, שזה הכל כלול בתוך האמונה וביטחון, שכבר מזמן אנחנו לא מדברים רק על הנושא הזה של אמונה וביטחון, שזה היה השורש, ומזה יצא פירות ופערי פערות וענפים לכל מיני מידות שמתקנים את הקרקע כדי שתוכל לצמוח שם האמונה והביטחון. ודיברנו בשירים האחרונים על השקרנים, על הנוכלים, כל מיני אנשים שלא היית רוצה להיפגש איתם בשתיים בלילה ברחוב חשוך, ואפילו לא בבוקר. שיפתחו לך את היום בבוקר טוב, גם לא היית רוצה. כי מה לעשות, אנשים האלה, הם אלו שהאדם מכוון עליהם בתפילת שחרית, שתצילני היום ובכל יום ויום, מאדם רע, מפגע רע, מעין הרע, מלשון הרע, שטן המשחית, מדינה של גיהינם יש כאלה, גם גורסים, מוסיפים, כל אלו האנשים בחייהם, שהוא דיבר עליהם, הנוכלים, החקיינים, שמחכים רבנים כדי לקחת את כל הכבוד והכספים. וכאן, בסיום הפרק הזה, בעזרת השם, שיהיה רצון שנזכה לסיים אותו היום, אומר לנו החזון איש על כללות המידות המגונות. אם מגונות הן מידות מושחתות לשעתן, מה רבו משחיתותם כשהן מתמידות? כדי להבין את זה, הרבה אנשים בכלל לא מבינים מה הבעיה בזה שאני כעסן. מה הבעיה? מעצבנים אותי, אני כועס. מה, זה פשוט. כמו שאם אני אוכל, אני שבע, ואם כואב לי הבטן, אני הולך לשירותים, אז אם מעצבנים אותי, אני כועס. זה תהליך טבעי. מגרד לך הראש? אתה מגרד, נכון? אתה לא אומר, אתה יודע מה? אולי אני לא אגרד. אף על פי שרבי נחמן ברסלב כותב שהכפרת עוונות הגדולה ביותר, האדם לא צריך להביא על עצמו איסורים ומחלות וכאבים אלא מה? מגרד לך, אל תגרד. אל תגרד. לא צריך עכשיו גלגולי שלג ועניינים. אומר, זה. מגרד לך, נכון, אתה? אל תגרד, תעצור. זה מניעת החיכוך, זה כפרת עוונות גדולה מאוד. במקום, או שאתה מעדיף גלגולי שלג, או שאתה מעדיף דברים אחרים, יש צומות ועניינים וסיכופים. אומר, לא צריך לעשות את הסיגופים, זה דבר גדול מאוד לכשעצמו. אבל האדם, הרבה פעמים, הטבעים שלו, הוא לא מתגבר עליהם, הוא חי אותם. אז כמו שאדם, כמו שאמרנו, מגרד לו, הוא מגרד, ככה אותו אדם בן אדם, מעצבנים אותו, אז הוא מתעצבן, פשוט. מגרים אותו, הוא מתגרה. מה זה מגרים אותו, הוא מתגרה? הוא עובר ליד חנות, יש שם גלגל של שווארמה מסתובבת, והוא חייב להיכנס. רק מסכן, אחרי שהוא גמר את כל הלאפה, הוא נזכר לבדוק את הכשרות. גמר הכל כבר. בוקר טוב. למה? זה נקרא הגירות, הוא מתגרה, זה כמו כלב. כלב, איך שבאים לאלף אותו, מה עושים לו? מלמדים אותו איך הוא יבוא, ואת אותם הטבעים, הדחפים שיש לו, הוא ינתב אותם למשהו מסוים. הרי כלב יש לו את הגרגור הקולני העצבני שהוא רוצה לתקוף. זה אתה תעשה כנגד מי שיבוא להציק לאדון שלך. את ההתנפלות שלו. על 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 דברים מסוימים מנתבים לאופנים מסוימים, לא הופכים את הכלב לצדיק, אין מצב. אבל הנקודה הזאת של המידות המגונות זה כמו רעל שנכנס לגוף. אותם המידות הללו שבעולם הרחב קוראים להם זה אינסטינקט, כמו כלב שמראים לו משהו, הוא רץ, הוא עושה, ככה גם אני, מכעיסים אותי, אני כועס, מגרים אותי, אני מתגרה וכן הלאה וכן הלאה. אז אותם המידות הללו מדבר החזון איש שצריך האדם להתגבר עליהם. ואם אותם המידות המושחתות הללו, שזה הקנאה והתאווה והכבוד והשקרים והגאווה, כל המידות הללו הרעות שכל אחד יודע אותן, אפילו אם האדם לא לומד מוסר, הוא יודע שזה לא האופן הטוב לחיות בו. מה רבו משחיתותם כשהן מתמידות? הרי אדם שנופל בסמים או באלכוהול, פעם בי. נו, זה לא טוב, הוא מפשל, זה בעיה, אבל הוא כאין וכאפס לאדם שהוא כבר נהפך למשתמש קבוע. זה בדיוק מה שאומר החזון איש. הרמב״ם קורא לחולי המידות, חולי הנפש, ולרופאים האמיתיים, רופאי הנפש. מה זה רופאי הנפש? לא פסיכיאטר. חז"ל הקדושים. כשאדם לומד תורה, זה הרופא הנפש הכי גדולים. קיבלנו איזו הודעה מאיזה זוג שהיה להם בעיות קשות בשלום בית, והאישה הייתה פמיניסטית בצורה נוראה, חזרה בתשובה והיה כל מיני דברים וקשיים מהבעל,
והיא כתבה, שום דבר לא עזר לי להשתנות ולשמור על הבית. לא טיפולים זוגיים, לא שום דבר. אך ורק ספרים של הרב ירון ראובן והרב אפרים כחלון. זה הדבר היחיד שגרם לי לא להתגרש. התורה. אפילו שמטפלת זוגית, וברוך השם, 400 שקל לשעה, 500 שקל לשעה, כל המוסיף מוסיפים לו מן השמיים. אבל התורה היא זו שבעצם גורמת לאדם לבוא ולרסן את עצמו. לבוא ולדעת על מה לא להגיד לבהמה שבתוכו, לחיה שבתוכו, זה לא. פה אני מתגבר, פה אני מתגברת. אז אומר החזון איש, אם האדם לא מתגבר עליהם ומרבה במידות המושחתות הללו, כשהן מתמידות, כמה הדבר הזה מגונה. ההתמדה מסרטטת בצורת הנפש שרטוט יציב וקיים, ומראה הפרצוף את אבניתו, משאיר אחריו התמדת המעשים הטובים והרעים של בעליה. חז"ל אומרים, כשם שפרצופיהם שונים כך דעותיהם שונות. יש הרבה דעות בעולם, יש הרבה דעות בבריאה, כמו שיש הרבה פרצופים. הדעות הם בעצם הכלי שפועל, מתכנן, והמעשים זה הכלי המבצע. אז אדם למשל, שהוא יש לו תאוותן, הוא תאב. למה תאב? תאווה תאכילה. או תאווה אחרת, יותר גרועה ממנה או פחות גרועה ממנה. תאוות כבוד. והאדם הזה מסכן, כל החיים שלו הוא מנסה להשיג כבוד. היה פעם הגיע אחד לאדמו"ר מקוצק. רבי מנחם מנדל מקוצק, הוא היה יש לאהבה. אמר לו הרב, יש לי שאלה גדולה על חז"ל. שים לב איזה שאלה. חז"ל אומרים, כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אני בורח מהכבוד כבר 30 שנה. למה הוא לא רודף אחריי? כל הזמן אני בורח מהכבוד, בורח, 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 שום דבר, הוא לא מגיע. אני בורח, והוא אומר לי, תלך, תלך, אין בעיה, תלך, לא רודף אחריך. הוא אומר, איך, אז אלה אמרו הרי, כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אמר לו האדמור, אתה יודע מתי הכבוד רודף אחריך? מתי שאתה לא מסתכל אחורה אם הוא בא או לא. אבל אצלך הבעיה, אתה מתחיל לברוח, ואז הכבוד אומר, טוב, אני אתקדם, אני אתקדם אליו. ואז עכשיו אתה מסתכל לראות אחורה איכשהו, הוא בא אליי הכבוד, הוא בא אליי. הוא לא, עוד לא בא. כי הוא רואה אותך שאתה מסתובב, אז הוא בורח ממך. אז זה בעצם הנקודה, אדם שהוא אוהב כבוד, הוא מסכן כל החיים שלו, כמו שאדם יש מקבץ נדבות לכסף, יש מקבץ נדבות לאוכל, יש מקבץ נדבות למלבוש, ויש מקבץ נדבות לכבוד. אם לא עושים לו את עמידת כבוד, מסכן הבן אדם לא יושן בלילה. כואב לו הבטן, יש לו לחצים נפשיים, המוח שלו כואב לו, מה קרה? לא כיבדו אותי. לא קמו לכבודי שנכנסתי לבית כנסת. אז לא קמו, מה אכפת לך? אז לא אמרו לך שלום, לא באו, אמרו לך שבת שלום. יותר טוב. שב תלמד בזמן הזה, במקום לשגע אותך. אבל הרבה אנשים, זה מפריע להם, זה כואב להם. ועד כדי כך, שזה ממש מערער לו את כל היציבות הנפשית. וכשאדם מתמיד בדבר הזה, אז ההתמדה מסרטטת בצורת הנפש סרטוט יציב וקיים. כמו שיש סרטוט ויש חריטה. סרטוט זה איזה פס קטן על הקיר או על איזה משהו, על איזה אבן שמסרטטים שם, אבל כשרוצים שהסרטוט יחזיק מעמד הרבה שנים, אז כבר חוקקים. זאת אומרת, עושים סרטוט, ועוד סרטוט, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. זה ממש נחקק בתוך ליבת האבן. אותו דבר ככה גם האבן של האדם, לב האדם, לב האדם, לפעמים הוא לב האבן, מה נחקק בו? כל פעם שהאדם עושה עוד תאווה, עוד עניין, זה עוד סרטוט, זה עוד חריצה בלב. עוד גאווה, עוד תאווה, עוד קנאה, עוד כאב לב. ואנשים באמת מסכנים, כל כך, החיים שלהם כל כך רעים ומרים, בגלל כל המידות התאוות הללו, זה כמו אדם שהוא מחזיק שיח קוצני ביד, והוא לא מוכן לשחרר אותו. מחזיק, לא עוזב אותו, לא עוזב אותו. בינתיים הוא פוצע אותו, בינתיים הוא... איך אמרתי היום לאחד שחירף אותי וגידף אותי בשיעור? אמרתי לו, כואב לי עליך שאתה כל כך שונא אותי. כי אתה ממש סובל מזה. אני לא סובל. לי לא מפריע. כלום. אתה סובל. תראה כמה הודעות אתה כותב לי, כמה חירופים, כמה גידופים. אחת בלילה אני עושה שיעור ואין לך מה לעשות בחיים חוץ מלקלל רב שאתה לא מכיר. תראה כמה אתה סובל מהחירופים והגידופים האלו, כמה אתה סובל מהשנאה. לי זה לא מפריע. אתה המסכן. כואב לי עליך שאתה כזה מסכן. הוא הפסיק. אבל הנקודה הזאת, הסרטוט בנפש, זה סרטוט יציב וקיים. עכשיו לך תעקור אותו.
לך תעקור אותו. בן אדם 30 שנה שונא, 30 שנה נרגן, 30 שנה מקטר, 30 שנה מתלונן, 30 שנה תאוותן, 30 שנה רודף אחרי הכסף, אחרי הכבוד, 40 שנה, 50 שנה, קל וחומר אם הוא זקן, חוזר בתשובה זקן, כמה זה קשה לשנות את התוואים, קשה, קשה, קשה. לכן הרמב״ם כותב שבמידות הללו האדם צריך לקחת את הקצה השני. היית גאוותן עד הסוף כדי שתתיישר, ועל ידי זה אולי אולי הסרטוטים הללו שחקוקים לך בעמקי הלב, האבן, הלב הקשה הזה, הם יבואו ויהפכו אולי בסוף לאיזה ציור יפה, לאיזה משהו שהעולם יכול ליהנות ממנו. כי צריך למחוק את הסרטוטים הלא טובים, את כל החקיקה הלא טובה, וכן הלאה וכן הלאה. בן אדם שדיבר שקר לשעתו, צורתו צורת אדם ויש בו חטא. אך המתמיד בשקריו צורתו שקרן ואישיותו נהדרת. כאן החזון איש מגלה לנו דעת תורה, דברים שאנחנו לצערנו רחוקים מההבנה שלהם. היום לצערנו, תשאל מישהו, מה זה בן אדם שקרן? משקר. אתה אומר לו, יכול להיות שהבן אדם שקרן אי פעם יהיה ראש ממשלה? ברור. יכול להיות שהוא יהיה שר האוצר? בוודאי. יכול להיות שהוא יהיה שר הביטחון? בלי ספק. יכול להיות שהוא יהיה הנשיא? 100%. יכול להיות שהוא יצליח בעסקים? רק ככה. יכול להיות שהוא יהיה מיליונר? 99% מהם כאלה. למה? כי היום האנשים מבינים שאדוני, אם אתה רוצה לעלות גבוה, אם אתה רוצה לשאוף, אתה חייב לשקר. אומר החזוני שתדע לך, אם אתה משקר פה ושם, אתה בן אדם חולה. אתה אדם, יש לך צורת אדם, אבל עם קצת מחלה. כמו וירוס, כמו קורונה, כמו כל מיני דברים, צריך קצת דברים, טיפולים, עניינים. לא, תיזהר לא להדביק בני אדם, כן? תיזהר מהמחלה שלך של השקר. כן, אבל אתה עדיין נשאר לך צורת אדם. אבל אדם שמתמיד בשקריו, הוא כבר אין לו צורת אדם. צורתו שקרן ואישיותו נהדרת. אם היינו יכולים לראות את הדמות הרוחנית של אותו בן אדם, זה כבר לא בן אדם. זה כמו שיש כל מיני דמויות, בכל מיני בובות מפחידות, יש הרבה כאלה בסרט של הגיהנום, של ארגון בעזרת השם, של הרב ירון ראובן, שיחיה. שיש את כל הדברים הללו שזה מזיקים או דמויות שכביכול נראות כהם, כי אף אחד באמת לא הכיר וראה. אז הדמות של אותו בן אדם היא דמות אנושית, שקצת חלשה, שקצת חולה, כי הוא פה ושם שיקר, אם הוא נהפך לשקרן, נהפך לו דמות של שקרן. אני לא יודע אם הוא נהפך לצבע ירוק עם קרניים ושיניים לבנות, ואוזניים גדולות, ואף ארוך, אני לא יודע, או אולי הפוך, פנים שחורות, וקרניים אדומות, ואוזניים סגולות, אני לא יודע מה המראה שלו, אבל החזוני שאומר לך, יש לך מראה של שקרן. המתמיד בשקריו צורתו שקרן, ואישיותו נהדרת, אין לו שום אישיות. עיקר האישיות של האדם זה המילים של האדם. כמה המילים שלך שווים? כמה המילים שלך שווים? בדרך כלל בעסקי היהלומים אין חוזים, אין עניינים. מילה שלך. פעם אחת בן אדם לא עומד במילה שלו, הוא נפלט מעסק היהלומים. חבל שזה רק ביהלומים. למה? כי המילים של האדם זה היהלומים הכי גדולים. אמרת משהו, תעמוד אחרי הדבר הזה. אבל לצערנו, ראש הממשלה הראשון, בן גוריון, שם רשעים מרכב, אפילו שיש אנשים שלא אוהבים שאני אומר עליו שם רשעים מרכב, אז אני אומר במיוחד לכבודם שם רשעים מרכב, כי כל אלו שלא אוהבים שאני אומר עליו, כנראה הם לא יודעים מי הוא היה באמת, את כל ההיסטוריה שלו, שהוא היה שולח לרצוח, ועוד הרבה הרבה תועבות הוא עשה, ואיבד את נערי ישראל בכל הקיבוצים, בכל הדברים הנוראים, שלאט לאט מתגלים כל העוולות וכל הדברים הנוראים שהוא וחברי מרעיו עשו. כשפעם אחת מישהו שאל אותו, אבל הבטחת, בן גוריון, הבטחת, אמר לו נכון, 100% הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. זאת אומרת, אני יכול להבטיח לך, אני אבוא, הכל בסדר, אבל לא הבטחתי לקיים. מנגד, מספרים על אחד מגדולי ישראל, אני חושב שזה היה סטייפלר, שפעם אחת ראו אותו, כבר ממש, לקראת סוף חייו, היה מבוגר מאוד, היה קשה לו ללכת. היה לו רגליים שמנופחות, היה שם מים, היו שואבים לו כל שבוע מהרגליים, 4 ליטר מים. שואבים לו. היו מגיע רופא, מזרק, שואב לו, והוא היה מיוסר מאוד. אבל ראו אותו לקראת
ממש, סוף חייו. מגיע לאיזה אירוע משפחתי וכולי, ומשתתף. עכשיו, האירוע המשפחתי הזה לא היה המשפחה שלו, אלא אירוע משפחתי של אחרים שעשו. פתאום הסטייפלר מגיע לאירוע המשפחתי הזה. הוא לא קשור, לא במשפחה, לא מחותנים. אז שאלו, אחיו, מה קרה? הוא אמר להם, שזה היה בברית של אותו חתן לפני 13 שנה, זה היה בר מצווה. לפני 13 הוא היה בברית, והיה הולך לרבי סנדקאות. וברכו אותו שהרב יזכה גם להיות בבר מצווה שלו. הוא אומר, והוא אמר, אמן. הוא עניין בראש ככה. הוא אומר, והוא חושש שאולי זה היה כמו נדר. כי הוא אמר אמן, ולא אמר, אני לא יודע אם אני בעזרת השקים. הוא אומר, הראיתי שאולי איזה נכונות. אז 13 שנים אחר כך, שהוא חולה ומוטש, הוא אומר, כי אז אמרתי, ולא לא, לא כל כך, לא, מה לא, מה, אתם לא מרגיש טוב, מה, לא משנה. זו מידת האמת. זו מידת האמת הנוראה והגדולה, שאין כזה מושג, הבטחתי ולא הבטחתי לקיים. אין מושג כזה. אין מושג שנבטחתי בכלל. אמרתי, מקיים, זהו, אין משהו אחר. אין אפשרות לא לבוא ולעמוד בדבר הזה שלך. היה חזוני שהיה לו מניין בבית. שהיו מתפללים אצלו בבית, ואחר כך הם מגיעים, מתייעצים אליו, שואלים אותו שאלות. באחד הפעמים, היה יהודי אחד, הוא היה עשירי במניין. איך שבאו להתחיל, הוא הגיע לחזוני, שאמר לו, הרב, אני קבעתי פגישה עוד 10 דקות עם יהודי. עכשיו, אם אני אתפלל פה מנחה, אני לא אוכל להגיע לפגישה. האם לבטל את הפגישה ולהתפלל פה? כי אם לא, לא יהיה פה מניין, לא יתפללו פה במניין. או לאחר לו. אמר לו החזון איש, אתה אמרת לו שאתה תבוא בזמן? אמרת לו שעה? אמר לו, כן, אבל לרב אתה יודע. אומרים, שעה מגיעים חצי שעה אחר כך. אמר לו, מה פתאום, מה פתאום? חס ושלום, אמרת, תלך. אמר לו, הרב, אבל לא יהיה פה מניין. אמר, אז לא יהיה פה מניין. אבל מה, לשקר? אמרת, שאתה בא, אתה בא בשמונה, תבוא בשמונה. כן, הרב, אבל אתה יודע, הוא בטח גם יאחר. מה זה קשור? אתה אמרת שאתה תבוא בשמונה? לא אמרת. אם אתה תאחר, אני אבוא בשמונה וחצי. אם אתה לא תאחר, אני אבוא בשמונה. אתה יודע מה? אני לא אבוא עד שלא תתקשר. אתה אמרת, בוא ניפגש בשמונה. למה אתה לא עומד בזה? היום זה נהפך למצב מוזר. אפילו אם בן אדם אומר לך, תקשיב, אני אבוא בשמונה, אתה כבר מראש יודע, אתה יודע מה? אני אבוא 8:10. כי בטוח גם הוא יאחר. והרבה פעמים אתה צודק. זה מין כזה מוסכמה כזאת. אמרתי, יאללה, כן, 8:30, 8:45, בסוף מגיע אליך ב-12 בלילה. מה קרה? לא, היה לי התחייבויות קודמות. אז למה לא אמרת לי? אבל זה הנקודה. אנשים מזלזלים בכל המושג הזה של האמת. אמרת, תעשה. אמר, זה א' ב', זה גם א' ב', לא רק בענייני תורה, גם בענייני ביזנס. איך אתה רוצה שאנשים יבואו ויסמכו עליך? בשעה שיודעים שמילה שלך היא לא מילה. היא לא מילה. יש הרבה אנשים עושים ביזנס רק משקרים. עכשיו זה איזה מילתא דבדיחותא, זה בדיחה, אבל היא כל כך אמיתית. שמעתי מהרב מיכאל לסרי, שיהיה בריא, הוא אומר, היה אחד שתמיד היה מזמין כל מיני סחורות מאמריקה, הוא אפילו לא היה יודע מה יש שם. לא היה יודע מה יש שם. מזמין, מנסה למכור, כל פעם, על המזל. יום אחד, הזמין מסין, שלחו לו גלשנים מאוד מיוחדים, שהגלשנים הללו בכלל לא מתאימים לים בארץ. זה איזה סוג מסוים של מקום שיש מפלים. טוב. הוא ישר בא ושואל, בן אדם, אתה סוחר, אתה אומר, תקשיב, יש לי פה 1,000 גלשנים, קונטיינר שלם. אתה מוכן לקנות אותם? אני קניתי כל אחד בדולר, אמכור לך כל אחד ב-2 דולר. מה לא בסדר, תביא, מגלגל, יאללה, הרוויח 1,000 דולר. השני לשלישי, השלישי לרביעי, הרביעי לחמישי, כל אחד מרוויח עוד דולר, עוד דולר. בעשירי כבר 10 דולר, אמר, אתה יודע מה, בוא נפתח את הקונטיינר. פותח את הקונטיינר, רואה הכל ניילונים, אין כלום. הוא ישר מתקשר לתשיעי, התשיעי לשמיני, השמיני לשביעי, השביעי לשישי, השישי לחמישי, החמישי לרביעי, הרביעי לשלישי, השלישי לשני, השני לראשון. אז הראשון אומר להם, אומר לו, למה הוא פתח? למה הוא פתח בכלל? היה צריך להעביר הלאה. בעיה שלו שהוא פתח. הראשון לא פתח, השני לא פתח, השלישי לא פתח, הרביעי לא...
אתה היחיד שפותח, מה אתה משוגע? אתה רואה שלא פותחים, תעביר הלאה, נו תמכור את זה 11 דולר, מה אתה פותח בכלל? יש בזה כמה וכמה מוסר השכל, אני אמרתי מזה מוסר השכל, בן אדם מדמיין שיש לו הרבה מצוות, וכן, ומעביר, והזכויות, וזה וזה וזה. בשמיים יפתחו את זה, מה יש לך? ניילונים, מה יש לך שם? גם בטוח, מבסוט, כן, אני מתפלל כל יום, אוי ואבוי, יתחילו לפתוח את התחולה. זה תפילה זה, זה ניילון. זה שבת. זה פצפצים, הניילון של הבלונים. אז דו צריך לדעת את ה, את ה, מה יש לו בתור הקונטיינר, אבל מה אומר לו? לא, למה פתחת? תעביר הלאה, לא פותחים. וזה חיים של שקר. חיים של שקר. כן הגעתי בזמן, לא הגעתי בזמן, כן מחרתי, לא מחרתי, שילמת, לא שילמת. הלו, כל הדינים הללו, כל העניינים הללו, זה לא חיים שכה, יאללה, איך שיצא, יצא, אתה יודע מה? לא זוכר אם שילמתי למכולת או לא שילמתי, הלו, אם אתה לא שילמת, אסור לך להגיד ששילמת. תגיד, אני לא זוכר, תגיד, אני לא יודע. אם לא, אתה גנב, תחזור בגלגול. אולי בגלגול של לבן, אולי בגלגול של לחם פרוס, אולי בגלגול של עוף, שניצל, לא יודע, מה שגנבת. למה? כי הפעולות הללו שאתה מזלזל בהם, זה נקרא צוות שאדם דש בעקביו, השקרים, הגנבות, זה תקרא, אזרם, שטויית, כולם ככה, כולם שקרים, כולם מדברים. זה הדברים שתועבת השם, זה הדברים שקר סניתי ואת אבא, כל מי שמשקר לא יכול להיות במחיצתו של השם. וכשאדם מתמיד בזה, אישיותו נהדרת. וזה בעיה. כשאתה אומר למישהו, למה אתה משקר? אז הוא אומר לך, מה פתאום? אני לא שיקרתי. וזה השקר הנוסף שלו. האדם כבר מתרגל לשקר. הוא לא יכול לחיות בלי שקרים. אבן עזרא כותב על הפסוק, לא תישא את שם השם אלוקיך על השווא, בפרשת יתרו. הוא אומר, אז זה כללה נוראה השבוע. הוא אומר, הרבה אנשים, כל דבר הוא נשבע לך. הוא נשבע, והוא לא שם לב אפילו שהוא נשבע. והוא אומר, ומה הבעיה? כשתגיד לו, למה אתה נשבע כל הזמן? הוא ישבע לך שהוא לא נשבע כל הזמן. עד כדי כך. האדם כל כך, כתוב כל רגע, נשבע, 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 נשבע. אתה אומר, תפסיק להישבע. הוא אומר לך, אני לא נשבע. הוא נשבע שהוא לא נשבע. הוא אומר, אותו דבר השקרן. אתה אומר, למה אתה משקר כל הזמן? הוא אומר לך, אני... הוא אומר לך, אני שבע לך שהוא לא משקר. וזה השקר הנוסף שלו. שקר שהוא לא משקר. למה? כי כבר הצורה שלו שקרן, אישיותו נהדר, תן לו אישיות. אין לו כלום. המילה שלו לא שווה כלום, ההבטחות שלו לא שוות כלום. ואיך ייקח מוסר שיסודו אמת וחותמו אמת? אך גם במוסרו יתעתע בתעתועי מרמה. חול יענוש ולא יחוש. הוא אומר פה דבר נורא. הוא אומר, האדם שהוא משקר, הוא לא מסוגל לשמוע דברי מוסר. לא מסוגל. יש לו כמו חררה, כמו חלחלה. לא יכול, אתה מתחיל מוסר? די, אתה מהקיצונים. די, תפסיק. לא רוצה לשמוע את השיעור שלך. אז תלך. לא, אפשר... מה קרה לך? מה, יש לך דיבוק? מה יש לך? אתה לא מסוגל לשמוע? לא מסוגל לשמוע. אומר לך זה, שאתה יודע למה? הוא לא יכול לקחת מוסר שיסודו אמת וחותמו אמת, בשעה שהוא שקרן. זה קצר חשמלי. עכשיו, אם זה שקר פה ושם, אז בסדר, התורה נכנסת, יש עוד קצת מקום בלב, אבל בן אדם שהמנטליות שלו נהיית, כולו נהיה חפצה של שקר מכף רגל ועד ראש, הוא לא יכול, הרי עיקר התורה הזאת תיתן אמת ליעקב, תורת אמת. מה שאנחנו אומרים, שואלים לתורה, ונתן לנו תורת אמת. אנחנו אומרים את זה בהובה לציון. נתן לנו תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו. אז אמת לא יכולה לסבול שקר, ושקר לא יכול לסבול אמת. אם אתה יותר מדי אמת, עם השקרן הזה יש לו קצר. לא יכול, פתאום קם, פתאום צריך שיעור, פתאום טלפונים. תשב, תירגע, לא יכול. תחליף נושא, הוא רגוע. דבר על פוליטיקה, דבר על, לא שיש לו קפיצים, דבר על מערכת המשפט, דבר על הכל, הוא רגוע. זה מזכיר סיפור. היה בזמן החפץ חיים, זכר צדיק קדוש לברכה, דיבוק שהגיע לרדין. החפץ חיים לקח כמה וכמה מהתלמידי חכמים המקובלים, ביניהם רבי אליהו דושניצר, שהוא כתב את כל סיפור הדיבוק. איך היה שמה? והוא מספר דבר נורא. אומר, הדיבוק נכנס באיזה בחור, ואותו דיבוק היה רוח של אדם תמה. הוא אומר, כשהיינו מגיעים אליו, מאחורה, ומישהו היה נוגע בו עם ספר קודש, הוא ישר היה קופץ כנשוך נחש. כאילו מישהו דקר אותו. אף, בלי שהוא יראה. הוא אומר, ואם הוא היה שם העיתונים, הוא היה רץ אליהם, נוגע בהם, ומתמוגג מענה. כאילו אכל איזה סעודה דשנה. הוא אומר, וניסינו כמה פעמים, הבחורים הגיעו אליו בשקט, בלי שהבן אדם רע.
שמו לו ספר קודש, נגעו בו בגב, הוא טס, קפץ, השתולל, לא יכול. כאילו קיבל איזה זרם חשמלי. אבל איזה ספר של חולין, ספר של כפירה, פיקורסות, עיתונים, שטויות, מתמוגג מענה. עד כדי כך זה נשפע בו ונהיה בו חפץ ממנו. המציאות הזאת של השקרים, של התינופת, של הלכלוך, של הקלקולים. וזה מה שהוא אומר, ואיך ייקח מוסר שיסודו אמת וחותמו אמת. אך גם במוסרו יתעתע, בתעתועי מרמה, חולה אנוש ולא יחוש. הוא אומר, גם אם אדם, אתה יודע מה, בסוף שומע מוסר. תגבר, כן הרב, אני חוזר בתשובה, אין לי סבלנות לשמוע את השיעורים שלך, אבל אני יודע שהם טובים, שומע. הוא אומר, אבל כיוון שהוא יתרגל לשקר, גם את זה הוא יתחיל לתעתע. תעתועי מרמה. או, אתה יודע, הרב שמעתי ממנו שהרב אמר שאסור לשקר, שאסור לגנוב, אבל לא דיבר על המקרה שלי. לא דיבר על מקרה חילול שבת בשעה שמה. הפתיעה אותי חברה שלי בשבת, בבית, מה, אני לא אכין לה אוכל חם? הגיע, בחוץ קר. כן, אני יודע שהרב אמר לי שאסור לגעת בחברה שלי, אבל מה, זה לא החברה שאני כבר איתה 10 שנים. כוונה מישהי חדשה. כל הפרשונים הללו, כל העיוותים הללו, כל המגלים פנים בתורה שלא כהלכה, כל הבלבולי מוח האלו, מאיפה הם מגיעים? מהשקר. עכשיו, ככל שאדם לומד יותר תורה ולא מכניע את השקר, אז התורה שלו לא נהיה תורת אמת, אלא תורת שקר. הוא מקמת את התורה ומנסה לקחת את התורה אליו. מנסה לקמת את התורה להמצאות שלו, לשקרים שלו, לדמיונות שלו, להפוך את עצמו מרשע לצדיק. זה אחד הדברים שכל אחד צריך לדעת. מה הצורה שלך? אתה מסתכל במראה, אף אדם לא אוהב להסתכל במראה ולראות פתאום שיש לו איזה לכלוך על האף, לכלוך על המצח, שהשערות שלו עומדות כאילו הוא התחשמל. אף אחד לא אוהב את זה. ישר הוא מסתרק, לפעמים פגישה, למה? מה, לא יפה, מה, הראו אותי ככה, שאני ככה עם קוצים על הראש, והכל מסודר, שהזקן יהיה נקי, שלא יהיה איזה קסקסים, שלא יהיה איזה לכלוכים, מה? לא, מה, אני הולך פגישת עסקים, מה? יש לי פה עסקה עכשיו, $1,000,000, הראו אותי עם לכלוכים, לא ירצו לעשות איתי עסקים. ומה עם הנשמה שלך? באמת, אם הם היו רואים את הפרצוף שלך, שאתה הפרצוף השקרן, שאתה הפרצוף שקורא לו המתמיד בשקריו, צורתו שקרן, לא יושים איתך בכלל עסקים, צריך להקפיד גם על ההנאה הרוחנית, גם על הגוף הרוחני. וזה התבחינית שלנו, וזה התפקיד שלנו בכל אדם, בכל אחד, בכל עניין, בכל מעשה. ויהי רצון שנזכה להידבק בתורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, הוא יפתח ליבנו בתורתו ויישם בליבנו אהבתו ויראתו, אמן. אמן.